חברים, מה קורה? אנחנו בסרטון חדש של הערוץ. חג שמח, שנה טובה ומתוקה. אני רוצה להראות לכם קסם שאני רוצה לגלות לכם את הסודות שלו. אני קודם כל אראה לכם איך עושים אותו, ובסרטון הבא תיכנסו לעמוד ותראו את הקסם שאני אסביר איך עושים אותו. בואו נתחיל. אומרים במתנדב, תגיד לי סטופ אחרי שמגיעים ל10 קלפים. למשל 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, תתחיל להגיד לי סטופ. כשהגענו ל10 קלפים, אומרים לו תתחיל להגיד לי סטופ. סתם הוא אמר לנו סטופ. פה. מסדרים את הקלפים יפה, שלא יחשוד. ככה. אומרים לו תבחר חבילה, הוא בחרת יותר. הוא בחר יותר, אני לוקח את זו, את הקטנה. עושים אותה כאילו אתם בבית, זה החבילה שלכם. ומסדרים את זה מפה, מהלמעלה. 2, 3. מסדרים את זה יפה. עכשיו מסדרים את שלו. עכשיו אנחנו אומרים לו, אני מתערב איתך על כל הכסף, סתם דוגמה שיש לך בארנק, שפה יש אס, פה יש אס, וגם אצלך פה יש אס, ופה יש אס. עכשיו אנחנו מרימים, יש פה אס, מרימים פה, יש לנו אס. עכשיו באים אצלו, מרימים, יש לנו אס. באים, מרימים, יש לנו אס. אז איך עושים את זה? בואו לסרטון הבא. אוהב אתכם, ועוד עכשיו יעלה הסרטון. אוהב אתכם, ביי.